בעצמך ובאמת שלך. שלא תוותר לעולם ושתמיד תישאר יחיד ומיוחד. ואנחנו, אמא ואבא וסבא ויאלי, נועם וכל המשפחה, משפחה תמיד כאן, מאחלים לך שתמיד תהיה מוקף באור ועילה כשמך אור. שתזכה להביא לנו נחת, שיהיו לך חיים מאושרים, שמחים וטובים. שתזכה להגשים כל חלום שתחלום ושתדע לפתור כל מחלוקת בדרכי שלום. שתמיד תזכור שאנחנו אוהבים אותך ושתמיד נהיה כאן בשבילך לעודד ולתמוך. לכל הבני משפחה וחברים ואורחים יקרים, תודה שהגעתם להשתתף בשמחתנו ושתמיד נשוב ונפגש בשמחות. ולהורינו היקרים, תודה רבה על כל העזרה והתמיכה. תודה לכל משפחה וחברים יקרים שהגעתם לחגוג בשמחתנו. ותודה ענקית לבעלי שתמיד אוהב, תומך ותרגם. תודה שאתה תמיד לצידי ולצידנו. תודה על הנתינה, ההבנה והעזרה. תודה רבה לכולם. We'll get playing the role. רגע, ואריק רוצה. אה, ואריק רוצה. רגע, ומה עם הרוחה של שירות? Okay, she's also in Hebrew. מוניק סטיישן. יאלי, נכד אהוב שלי. כשנולדת, בחרו עורך העירית ואורן לקרוא לך יאלי. מקור השם של חיאלי בעברית, מהמילה יהל, שפירושה הוא יאיר יזרח. כשמך כן אתה עבורי, קרן אור זורחת, מקור לשמחה ונחת ועניין. אתה לא מרבה לדבר, לא פטפטן, אבל עמך כשאתה בוחר לדבר, לדבר דבריך הם דברי טעם. אתה ילד או בעצם נער המתבונן, מקשיב ולומד בערנות שקטה את כל אשר סביבך ואת מי שאשר מסביבתך הקרובה והרחוקה. דבר לא נסתר מעיניך, אבל אתה לא ממהר לגלות עד כמה נרחב המרחב בו אתה מתבונן ואתה קולט. נער מוכשר וצנוע אתה יאלי שלי ותמיד מצטיין. התחלת בהיותך צעיר בשנים לעסוק בקראטה, ועכשיו אתה מדריך בעל חגורה שחורה, אך בעיקר בן אדם. מנץ' בסלנג של שפות היידיש שהשתרבב לשפות רבות אחרות, בסלנג של היום קוראים למישהו מנץ' גבר גבר. כזה אתה יאלי, בן אדם טוב, ערכי, שמתנהג בהתחשבות, בכבוד וביושר באחרים. נער של חמלה ורגישות, איש של משפחה נטול פוזות. כל מי שנפלה בחלקו הזכות לשוחח איתך, לאחד לאחד, יודע עד כמה אתה בעל נשמה טובה. רחוקה אני ממך מרחק שעות טיסה רבות, אך תמיד אתה ממלא את ליבי אנרגיות טובות וגאווה. אני אוהבת אותך יאלי, נער איכותי, שהוא מפרח מזן שקולט הכל ונפתח אט-אט אחר בטוח. יאלי נכדי, אני מאחלת לך שכל משאלות נפש, כמויות ועבלויות, יתממשו. אני מייחלת ויודעת שהפוטנציאל הגדול הגלום לך יתממש כפי שאתה רוצה בבריאות ובאושר. ולצד זה כשאר אותו יאלי בעל הלב הטהור. אני אוהבת אותך המון המון, סך לדורות. Eric and Sean. What did you want to say? Yali, I'm going to say this is for myself, my wife, you know, my parents, your grandparents. We love you so much. We're so proud of the, you know, man that you've become. As I said this morning, every room you come into.